שלום חברים וברוכים הבאים לעוד סקירה בערוץ היוטיוב של סלמטק. היום בערוץ יש לנו את שוטף הרצפה ג'ימי איזי קלין SF8. שוטף רצפה עם שם קצת ארוך ומסובך, אבל מרשים, כליל ומאוד נוח לשימוש. האם זה המוצר שמתאים עבורכם? מוזמנים להצטרף ולראות. לשוטף הרצפה של ג'ימי יש שתי כפתורי הפעלה עיקריים. הכפתור העליון, הדלקה וכיבוי של המכשיר, והכפתור התחתון, שכל לחיצה עליו מתיזה מים נקיים על הרצפה שאיתם שוטפים. כפתור זה משמש גם לניקוי עצמי, אבל נעבור על זה בהמשך אחרי שננקה את הרצפה. כאן זה סרטון הדגמה קצרצר שמדגים איך כל לחיצה על הכפתור מוציאה רסס של מים מקדמת המכשיר. אז בואו נעבור יחד ונראה מה אנחנו בעצם מקבלים כאן. נהפוך את המכשיר, ואנחנו יכולים לראות שלמעלה ממוקמת הסוללה. סוללה נשלפת בקלות, זו סוללת ליטיום שמספיקה עד 35 דקות של עבודה. פשוט מניחים אותה, והיא נכנסת, ויש לכם תופסן קטן לאצבע שאיתו שולפים אותה החוצה. מתחת לסוללה ממוקם מיכל המים הנקיים. זה מיכל נשלף של 400 מיל, אותו אתם ממלאים במים נקיים עם חומר שטיפה. ההברגה נמצאת כאן למטה. פשוט מכניסים את הפייה אל תוך שוטף הרצפה בחלק התחתון, שומעים קליק קטן ואתם מוכנים לעבודה. בחלק התחתון של שוטף הרצפה יש מכסה, אלומיניום, לחיצה על שתי הכפתורים בצדדים אפשר להסיר אותו, ומתחתיו בעצם ממוקם מיכל הפסולת. זה בעצם מיכל אחד שמחולק לשתיים, 180 מיל גודל המיכל, ושם מצטבר כל הפסולת והנוזלים המלוכלכים, שבעצם שתי המברשות אוספות והכל נכנס פנימה. זה המקום לציין כמובן שעד היום כל המגבים החשמליים ושוטפי הרצפה למיניהם לא היה להם בכלל מיכל פסולת. זאת אומרת, הם היו מנקים הכל, אבל הכל היה, כל הפסולת הייתה נשארת על המטליות או על הסמרטוטים. וכאן ג'ימי הביאו חידוש באמת ששתי הרולרים מסתובבים פנימה, אוספים את הנוזלים ואת הפסולת אל תוך המיכל, ובעצם הרבה יותר נקיים אחר כך, ולא גורמים לכם לסחוב את הלכלוך על כל הבית. אז יש לכם פה את המכסה, כאן ממוקם למעלה הפתח שממנו מתיזים את המים, וכמובן אחרי שניקיתם את הרולרים ורוקנתם את המיכל, אתם סוגרים את המכסה. את שתי הרולרים אפשר לשלוף החוצה ולנקות. לוחצים על הכפתור בצד ומסירים את המכסה. ואז פשוט אפשר לשלוף החוצה את שתי הרולרים ולנקות אותם יותר ביסודיות, ואפילו מומלץ לעשות את זה מדי פעם. מתחת לזרע מים, במכונת כביסה, איפה שבא לכם, העיקר שבפעולת הניקוי הבאה הם יהיו נקיים. ובואו נתחיל עם הקטע שאני הכי אוהב בסקירות האלה, לעשות קצת לכלוך ולנקות. אז שמתי פה מים עם צבע מאכל כחול כדי שיהיה לכם יותר קל לראות את המים על הרצפה. ואפשר לראות שהאיזי קלין של ג'ימי פשוט עושה את זה באיזי. בקלות הוא סופג הכל ומכניס הכל לתוך מיכל הפסולת. בסיום אנחנו כמובן רוצים לראות איך ולאן נעלמו כל המים מהרצפה. אז נוציא את מיכל הפסולת ואפשר לראות שכל המים הכחולים שהיו על הרצפה נאספו פנימה. אז עכשיו תבואו ותגידו כן, אבל מה אם זה קל? אז בואו נעשה את זה יותר מעניין. נמח מספר ענבים על הרצפה, נוסיף קצת קטשופ בשביל הטעם, ונאחל לג'ימי בהצלחה. נושא שמאוד חשוב לי לציין, מה שאתם רואים כרגע זה מקרה קיצוני שנעשה לצורך הסקירה בלבד. נדיר שתהיה לכם כזו כמות של לכלוך על הרצפה, ובדרך כלל כל מה שתנקו בבית זה קטם קטן של קטשופ, מיונז, או טביעות נעליים של אורח שבא לבקר ולא ניקה כמו שצריך.
ולמרות כל מה שאמרתי, ולמרות שזה מקרה קיצון, תראו איזה ניקיון יסודי ופשוט מדהים הוא עשה. הוא ניקה הכל ואסף הכל. אז בואו, נשאר לנו רק לפתוח יחד את מיכל הפסולת, ונראה איזה הפתעות מחכות לנו בפנים. מסירים את המכסה העליון על ידי לחיצה בשתי הצדדים, ואפשר לראות את קליפות הענבים שהצטברו על החלק התחתון של המכסה, כלומר, הקליפות לא נכנסו אל מיכל הפסולת. בכל מקרה אנחנו שוטפים את המכסה והמיכל, אז זה לא כזה קריטי, החשוב בכל אופן שתדעו את זה. פסולת מוצקה במרבית הפעמים לא תיכנס למיכל הפסולת, אלא תאסף מהרצפה ותצטבר על מיכל הפסולת. או על המכסה בחלק התחתון, כמו שראיתם את הענבים מקודם. גם הקטשופ שניקינו בהצלחה הצטבר ברובו על המיכל, והנוזלים נכנסו אל מיכל הנוזלים. עבורכם כצרכנים, המטרה העיקרית כמובן הושגה, יש לכם רצפה נקייה. אך עם זאת חשוב לציין, הג'ימי SF8 הוא עדיין שוטף רצפה ולא שואב שוטף. זה ההבדל העיקרי למשל בינו לבין הבובו דיפ, או הג'ימי HW8 פרו, שממש שוטפים את הרצפה ושואבים את כל הפסולת אל תוך מיכל הפסולת ב-100%. הג'ימי מיועד בעיקר לשטיפה של נוזלים, ואת זה הוא עושה כמובן מעולה. אך אם תחליטו לנקות איתו סוג אחר של פסולת או לכלוך, קחו בחשבון את מה שראיתם כרגע בסקירה שלי. ובמעבר חד, אחרי שניקינו את הרצפה, הגיע הזמן לנקות את המכשיר עצמו. אז הנחנו אותו על המגש כמו שראיתם, חיברנו את קבל הטעינה בחלק האחורי, כאן למטה, וכדי להפעיל את השטיפה העצמית, נלחץ 4 שניות על כפתור הרסס של המים, כלומר הכפתור התחתון. ברגע שנלחץ על הכפתור התחתון במשך 4 שניות, הרולרים מתחילים להסתובב, וזה אומר שפעולת השטיפה העצמית התחילה. כרגע אתם תראו חיווי על מסך הלד מקדימה שמתבצעת פעולת ניקוי עצמי. הרולרים מסתובבים, מתחככים במגש, במגש למטה יש כל מיני בליטות שבעצם עוזרות לסחיטה יעילה יותר של הרולרים המסתובבים ומסירות ממנו את המים ואת הלכלוך. אחרי מספר דקות שהרולרים מסתובבים ובעצם מסתיימת פעולת הניקוי העצמי, הם יעצרו, זה סימן שהסתיימה הפעולה, ואז אתם יכולים להסיר את המכסה העליון, להסיר את מיכל הפסולת, לשטוף את שתיהם מתחת לברז עם מים זורמים. פעולה מאוד קלה, זה מתנקה במהירות, ובעצם אתם מכינים אותו ככה לניקיון הבא שלכם, שהכל נקי ומוכן לשימוש. מחזירים את מיכל הפסולת למרכז המכשיר, שומעים קליק קטן שהוא מתחבר, עליו מניחים את המכסה, גם שומעים קליק, וזהו, אתם מוכנים לפעולה הבאה. מספר חברים בקבוצת הפייסבוק שאלו אותי איך הוא מתמודד עם שיער של כלבים, אז הכלב שלי כבר עבר תספורת ואין לי שיער של כלבים בבית, פיזרתי לו פה כמה חוטים וכל מיני שטויות שמצאתי שכאילו מדמים פרווה. אפשר לראות שהוא שאב הכל, אבל בעצם הכל מצטבר שוב על מיכל הפסולת, זאת אומרת שהוא מרים את זה מהרצפה, יהיה לכם הרבה יותר קל לאסוף את זה, אבל זה לא נכנס לתוך מיכל הפסולת ממש, זה מצטבר למעלה. עוד דבר שהיה חשוב לי לבדוק, זה איך הוא מנקה פסולת שקרובה לקיר, נושא שטיפה בעייתי בשואבים שוטפים, אבל פה שמחתי לראות שג'ימי עשו מעשה חכם, שמו לו כמעט מרחק אפס מהצד, ומקדימה אפילו אין לו מכסה לרולר, זאת אומרת שהוא ממש נוגע בקיר מקדימה, ומהצד יש לו מרחק של פחות מסנטימטר מהקיר. אז הוא נכנס בקלות לכל הפינות ומנקה ממש כמעט 100%. תראו איזה יופי הרולר מגיע לקדימה. ממש נצמד. בשואבים שוטפים אחרים יש מכסה כזה מפלסטיק שבעצם מפריע לו להתקרב. גם הגישה שלו מתחת לכל מיני ספות, כיסאות, מיטות. תראו איזה יופי, הראש שלו ממש דק, והוא פשוט נכנס בקלות לכל פינה ולכל... כל חלק צר ונמוך שתרצו. פשוט מכשיר כליל, גמיש ונוח לעבודה. אני בעצם קורא לו רקדן כי הוא ממש רוקד על הרצפה. הוא זורם.
אז זהו, הגענו לסוף חברים. זו הייתה הסקירה שלי על הג'ימי איזי קלין SF8, שוטף הרצפה מבית ג'ימי. שוטף רצפה עם זמן עבודה של עד 35 דקות, מיכל מים נקיים של 400 מיל, מיכל פסולת של 180 מיל, עובד בצורה מאוד שקטה, מתיז מים מקדימה, ובעצם מקרצף לכם את הרצפה עם שתי רולרים, כמו שראיתם, עושה את זה בצורה מאוד נוחה ומאוד כיפית לעבודה, וגם פשוטה לתפעול. אז מה דעתכם? הייתם רוכשים שוטף רצפה כזה? ספרו לי בתגובות למטה. ובינתיים כמובן, כמו תמיד, אתם מוזמנים לכתוב לי שאלות על המוצר כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו, אני זמין עבורכם בכל הערוצים, אתם כבר מכירים אותי. לינקים עם מידע טכני מלא על המוצר וכמובן קופונים ולינקים לרכישה יהיו לכם כאן למטה. כמו תמיד, בבקשה, שימו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ, זה מאוד חשוב עבורי, זה יעזור לי להשיג עבורכם עוד מוצרים בהמשך ולצרי להם כמובן סקירות על מוצרים חדשים בשוק. תודה רבה, מקווה שנהנתם, תראו איזה יופי הוא רוקד. יאללה ביי!